ככה אתה קורא לי אסף? כן, נכון. תקשיבו, בואו נשב שם. יאללה. אפילו של לילה, אתה יודע, אבל... אנשים פה עייפים. אף אחד לא ישמע. בשקט, בשקט ככה. כמו אתה מי... טוב, בסדר. אוקיי, מי שלא הבין את הטקסט מעוד כמה שירים ששותף פה. בגרעין, בשעות לילה, ככה. יודעים, עייפות, ואלכוהול, רוצים להשפיע. סתם. תהיה על זה שיחה. שיחה תהיה על זה. מה? רצית לדבר על משהו, זה היה חשוב, אז בוא תשאר. זה יושב עליי כבר הרבה זמן, אבל יש משהו שאני חייב לשאול אותך. צעפים, יש לך גם משהו להוסיף? אני אנסה, כן. אוקיי? תגיד, מה... תכל'ס. רגע. אני חושב שמישהו מתעורר. תגיד, מה אתה אומר על... לעשות שיר בדלת פתוחה. לעשות שיר בדלת פתוחה? לעשות שיר בדלת פתוחה. לעשות שיר, רק שאני אבין. לעשות שיר? בדלת פתוחה? לעשות שיר בדלת פתוחה. חשבתי על זה, זה הולך ככה. גברים במקרא, בג'ם אחד מטורף, בדלת פתוחה, בדלת פתוחה, בדלת פתוחה, בדלת פתוחה. מה אני אומר את זה? מה אתה אומר את זה? תשמע, נשמע לי כמו משהו ש... להשתין בהנהגה בדלת פתוחה. מה אני אומר על ללכת להנהגה להשתין בדלת פתוחה? כן, מה אתה אומר על ללכת להנהגה, להשתין בדלת פתוחה? לא, אני לא הבנתי את השאלה שלכם. מה אתה אומר על ללכת להנהגה? ללכת? כן. אוקיי. כן? להשתין בדלת פתוחה. מה אתה אומר על זה? אוקיי, זה ככה. השיר הזה למקצב רגעי. רגעי, אתה אומר. רגעי. אני יכול להגיד לך בדלת פתוחה. כן? כן. אני יכול להגיד לך? זורם.
מילה אחת. זוהי! ולסיום מודולציה. יכול להכניס פן פוליטי? בוא נכניס קצת פוליטיקה. קצת. אז אסף. כן. מה אתה אומר על? מה אני אומר על? 4 מטוסי קראש, 2 טנקים, 4 בוגרי תנועה, 3 רכבי תנועה, פדריג אחד שצריך לצאת לטיול של פיפי פעם ברבע שעה, מתסיסים את ירושלים, שיעור אזרחות מול בית שלך. אוקיי, קח את זה, קח את כל מה שאמרת, שנורא קשה לי לחזור על זה כי זה היה ממש ארוך. זה היה משהו עם מטוסי קראש, 2 בוגרי תנועה, 3 רכבי תנועה, 2 טנקים, 2 טנקים, תוסיף לזה קומונרים שאיבדו את הדרך. מה זה? הפרסק לבן, חוות גידול סוריקטות, לא חוקית, לא חוקית, בחצר של ביבי, בחצר של ביבי, יש חוות גידול סוריקטות, לא סוריקטות. וזה לא יפה, כי כולנו רוצים סוריקטות. שיאכלו קצת? היה יודעים כמה זה חיה נפלאה. מי פה רוצה סוריקטה? אתם רואים? על זה צריך למחות. אוקיי. עכשיו אתה לוקח את כל זה ושם בדלת פתוחה. מה יוצא לך? אוקיי, אני אגיד לך. מהשיר האחרון שניגענו למדתי משהו. אוקיי. כאילו, מה קורה כשאנחנו אומרים דלת פתוחה? מה קורה אחר כך? אנשים אומרים, עוד פעם אתם, איזה גמור מעצבן שלכם. אני לא יודע, בוא נעשה את זה עוד פעם אחרונה. כן? 1, 2, 3, go! לסיים את השיר בדלת סגורה. לסיים את השיר בדלת סגורה. לסיים את השיר בדלת סגורה. לסיים את השיר בדלת סגורה? רגע, אסף, אתה לא הבנת מה אנחנו שואלים פה. איך אני לא הבנתי? אני שאלתי את זה. משהו התבלבל, עוד פעם. לסיים את השיר בדלת סגורה. לסיים. סופית, לסיים. שיר, כן. בדלת סגורה. כן, היא לא פתוחה. לא? לא יודע, איך אני אגיד לך,